שלום לכם וברוכים הבאים לתוכנית המתכונים שלי. אני מתרגש מאוד לקראת המתכון הבא, כי זה לא סתם. אני הולך להזמין לכאן חבר נשמה, חבר אח, חבר קרוב שלי. כמובן שזה יוסי אזולאי, אז בואו נקבל אותו. בוא יוסי. שלום. איזה כיף להיות כאן. איזה כיף לארח אותך כאן. תודה, מסי. יוסי, בוא תספר לנו ככה על הבצק. טוב, אז קודם כל, להפריך כמה תזות. מעט מאוד שמרים, יש פה קילו של קמח מנופה. יש פה כף שמרים, שזה חצי מהכמות הרגילה. אני תכף אסביר למה, כי בסך הכל אנחנו צריכים בצק שתופח לאט ומתפתח כמה שיותר בעצם. וזה תהליך שהוא ארוך, אין מה לעשות. במרוקו יש להם את הזמן. כן. כאן קצת פחות, אז אנחנו עושים את זה יותר אינסטנט. יש לנו כף של שמרים יבשים, 3 כפות סוכר עם הקמח. מים זה תמיד הדבר שהכי משפיע למעשה על מה שקורה בבצק, על המרקם הסופי שלו. ואחרי כל הניסיונות והמדידות, אתה יכול לעזור לי עם המים? אחרי כל הניסיונות והמדידות שערכתי, ושמתי לב שבמרוקו מדובר בבצק שהוא גמיש, אלסטי, קשה, לא מתכון של בצק נוזלי ומתפרק, נכון. היינו תמיד שואלים, היינו אומרים, תשמע, אתה זוכר את הבצק לספין שהוא כמו מים, ופה במרוקו הם פשוט... אני אגיד לך מה העניין, כי בצקים נוזליים הם בדרך כלל מניבים תוצאה מאוד אוורירית בסטיגום. עוד? מה שעושים במרוקו, בשביל להניב את התוצאה הזאת, פשוט מתגנים, השיטת טיגון שלהם היא שונה, וגם על זה אני אסביר בהמשך. עכשיו, למה אנחנו בעצם לא עובדים עם מיקסר, אתה בטח שואל. כי... למה אנחנו לא עובדים עם מיקסר? אז תשאל. כי עם מיקסר אי אפשר בעצם 830 מיליליטר. זה כמעט ליטר. ותאמינו לי, זה עבר אין ספור ניסיונות של יוסי. נכון. תדייקו. שווה לדייק. אז זהו, מה שאני אומר זה שבסך הכל הבצק הזה הוא צריך להיות בצק, כמו שרואים, אמנם דביק, אבל מצד שני... אני רואה שאתה עדיין לא מוסיף את המלח, זה בכוונה. לא, המלח כרגיל, בבצקי שמרים תמיד מוסיפים אותו בסוף, כי המלח בעצם מה שהוא עושה הוא מזיק לשמרים. יש פה כף מלח, נכון, כף מלח, הרעיון הוא, אחד הסודות בספינג' זה באמת התמהיל בין הכמות של המלח לסוכר בעצם. וזה מאוד מאוד חשוב. כמו שאתם רואים, מתקבל פה איזשהו בצק שהוא אומנם רך מאוד, אבל מצד שני הוא גם אסוף מאוד. ולמה לא במיקסר? כי במיקסר, אבי, אי אפשר לעשות את התנועה הזאת, ואי אפשר להכניס את כל האוויר פנימה בעצם, ואז מתקבל בצק בעצם שהוא יותר דחוס, יותר פחוס. וכל האוויר הזה שאנחנו בעצם מכניסים כאן פנימה, הוא הכרחי בשביל לפתח את הבצק בצורה הטובה ביותר. אז אתה בעצם ממליץ לעשות את הפעולה הזאת של הכנסת האוויר? נכון. אתה רואה? זה בעצם מה שמנפח את הבצק. זה בעצם מה שנותן לו להתפתח בצורה הטובה ביותר, ומקנה לו בסופו של דבר מרקם שהוא מאוד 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 אלסטי ונוח לעבודה, והוא מניב את התוצאה האולטימטיבית בסופו של דבר. יש לנו כאן את הבצק הסופי בעצם. שנייה אחת. שהמרקם שלו בעצם הוא מאוד חלק, מאוד מהיר. המרקם שלו, כמו שאתם יכולים לראות, זה לא משהו שאפשר להסביר אותו, אתה יודע, בטלוויזיה, אבל אם מדייקים עם המים, אז זה מגיע תוצאה מצוינת. 830 cc מים. מיליליטר מים, נכון. 1 קילו קמח. כף מלח. 3 כפות סוכר. 3 כפות סוכר. כף מלח. כף מלח. עכשיו מה שאנחנו עושים, שימי טיפה שמן ביד. שימו לב לפעולה שעכשיו יוסי עושה. טיפה זה. עם המעט שמן, מה שאתה הולך לעשות זה בעצם... לסגור אותו, לעטוף אותו, נכון. נכון. ומה זה נותן? שיהיה מוכן לתפיחה. ומה שקורה, א', זה קצת מרכך אותו, זה טיפה משמן אותו. ואחר כך מאוד נוח לעבוד איתו גם. מהמם, אתם כבר יכולים לראות שהבצק כבר לא נדבק לו לידיים בעצם. נכון. אוקיי, אז אנחנו בעצם מכסים. נכון. אחרי שעתיים של התפחה מורידים אוויר בבצק, משאירים את זה למשך לילה, שזה בערך 8 שעות. 8 שעות, כן. 8 שעות התפחה, באים אליו בבוקר, ואנחנו יכולים לעשות את הספינג' ואנחנו עכשיו נעבור לקטע של הטיגון. בוודאי. אם הוא לא עלה, אז סימן שאין לכם ספינג', יש לכם מעמולים. כן. טוב, חזרנו יוסי, בוא תסביר קצת
לצופים שלנו מה... זה הבצק שלנו שבעצם טפח 8 שעות. שהורדנו שנייה, שנתיים, בדיוק, נכון. שנתיים באוויר, אוקיי. וכמו שאתם רואים, זה בצק מאוד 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 אלסטי. הוא לא נותן להיקרע. תראו כמה אני יכול להחזיק אותו, והוא לא... הוא נורא מחזיק בעצם את עצמו. זאת המטרה שלנו. והטיגון, בעצם מה שמפריך את כל התזה הקודמת שלנו בקשר לספינג', אז א' זה באמת הבצק, שהוא מאוד אלסטי והוא לא דליל ונקרע. כמו שאתם רואים, לא קורה לו שום דבר. אפשר לשחק איתו. וגם הטיגון עצמו, הוא מתבצע בעצם בשמן די נמוך. ומה שקורה, בטיגון נמוך, הספינג' עצמו בעצם בא במגע עם המחבת, עם התחתית של המחבת, וזה מה שמקנה לו בעצם את המרקם הקריספי הזה מבחוץ. את האוויר הזה. וגם בדיוק, המכת חום הזאת היא בעצם מנפחת אותו למימדים הנכונים, ויוצרת בפנים את כל הבועתיות הזאת שבעצם אנחנו רוצים לקבל אותה. זה בדיוק הבועות שאנחנו רוצים לקבל בעצם. תסתכל איזה יופי. מדהים. מה זה מזכיר לי את הספינג' של מרוקו? ותראה איזה... וואו. איזה צבע יפה. מהמם, המצלמה צריכה לקלוט את זה. גם יש לו המון נוכחות לספינג' הזה, וככה גם עושים אותו במרוקו. ככל שיש לך יותר פנים, אז אתה גם מקבל יותר את ההבדל במרקמים בעצם. זה בדיוק הצבע שצריך להיות לספינג'. אל תגידו שאתם לא מתגרים, כן? כי... עכשיו, נשאלת השאלה... עכשיו כולם רצים מהר, מכינים קילו קמח 830. אבל תכתבו לנו לפחות איך יצא לכם בבית. כן, תרשמו לנו, אנחנו רוצים לראות תגובות על זה. שימו לב, גם אתם, גם המצלמה צריכה לקלוט את זה. יש בעצם פס באמצע הספינג'. נכון, כמו סופגניה בעצם. וזה בספינג'ים, וזה קורה נראה לי בגלל השמן הנמוך. בגלל הגובה בגלל הגובה. והשמן הנמוך, נכון מאוד. מדהים. נכון מאוד. טוב. בכבוד, אחי. רגע, אנחנו טובלים את זה בעצם בסוכר. אנחנו מוציאים את זה מיד לסוכר, או לאבקת סוכר, או במרוקו זה לסירופ. עובד עם סוכר, נכון. לבן. כך, נהפוך אותו. בבקשה. פשוט טבילה בסוכר. תיק את זה. כן, בוא נשחזר כן. את אותו רגע. ותשמע מה שמענו. וזה מה ששמענו. אבל... אתם חייבים לנסות את זה, באמת. וואי. אתם עכשיו הולכים מנסים לעשות את זה, אני אומר לכם, אתם תפסידו אם לא. מומלץ לכם. ספינג' של יוסי אזולאי. אבי, אני מת עליך. המון אהבה. פרגנו לאיש הזה. מתכון מנצח, אני אומר לכם את זה. טוב, תן עוד ביס. עוד ביס, אה? איי!